בדיוק יצא לנו אלבום. תכלס ברביעי לשני יש לנו הופעת, יש לנו משתל בתל אביב לכבוד היציאה של האלבום. כולם מוזמנים בכיף ובאהבה. בהחלט, בהחלט. כל מי שרוצה להגיע שיעקב יהיה איתנו ברשתות החברתיות, כל האינפורמציה. כל מי שרוצה להגיע שיתאמץ להבין איפה זה. לפעמים אני אבוד בין סידורים ועבודה, הבטחנו שנועד עד שנמות, אך החיים נותרו חידה, ואת הנצח עדי כיסינו באבק שגרה. אבל היום הזה הוא בשבילך, היום אני למענך, עצמי עיניים ובקשי מה שאת רוצה, מה שאת רוצה, כל מה שתרצי, מה שתבקשי, מה שאת רוצה, מה שאת רוצה, מה שאת רוצה, כל מה שתרצי, מה שתבקשי, מה שאת רוצה. Thank you.
תודה רבה לנימון קון גרשון. קרא בוזוקי.